נראה עשית שם החור ברצפה? כן, המזרון שלם. הוא התקלקל למזרון? לא, אני נבלתי. ומה קרה למזרון? קרה משהו? ולטוסיק שלך קרה משהו? כן. מה? הוא קיבל מכה? בואי, קודם כל לנגב את האף של הפיקו של קופיקו. בואי, בואי אליי. את עוד מעט תוכלי לזלת. נפלת והתגלגלת, טליה? נהדר. טליה, תראי לי איך את קופצת. היא ממש קפוצתאית. תראי לי אותה, מה קנים לאמא.